מתוך כל התגובות שהוציאו היום חברי כנסת מיד לאחר ההכרעה בערעור במשפטו של הלוחם אלאור עזריה, בלטה תגובתה של יושבת ראש מרצ זהבה גלאון. בעוד מרבית חברי הכנסת ברחו או ביקרו את החלטת בית הדין בדרכם, ביקשה גלאון לעשות עוד משהו. אז הנה בלי הקדמות שני ציטוטים מהודעתה של חברת הכנסת גלאון. אם עזריה יחליט שלא לערער לעליון ויבקש את המתקת עונשו מהרמטכ"ל, יש לי אמון מוחלט ברמטכ"ל שלא ימתיק את עונשו. זה הציטוט הראשון, אבל למקרה שהרמטכ"ל לא יעמוד בציפיותיה של גלאון וחלילה ימתיק בעונשו של הלוחם אלאור עזריה, מוסיפה גלאון גם את הדברים הבאים: יש לי אמון מלא בנשיא המדינה ריבלין, שליבו יהיה בצד הנכון של שלטון החוק ושל מוסר הלחימה, ושלא ייכנע ללחץ הציבורי שקורא לאפשר חנינה לאלאור עזריה. המתקת עונש או חנינה הם שני הליכים שקיימים במערכת המשפט בישראל, כמו ברוב המדינות בעולם, גם כאשר מדובר בגרועים שבפושעים. מדובר בסמכות שהיא מעל למידת הדין, סמכות שתפקידה במקרים מסוימים לגלם את מידת הרחמים. במקרה שלנו, הרמטכ"ל, כאשר מדובר על הדין הצבאי, או חנינה מנשיא המדינה. חשבנו שאולי צריך להסביר לחברת הכנסת גלאון את המושג הזה חנינה, אבל אז גילינו שלפני 3 שנים כבר פגשה גלאון את המושג הזה כאשר התנגדה להצעת החוק הקובע שלא ניתן להעניק חנינה למחבלים שנידונו למאסר עולם. גלאון תקפה אז את ההחלטה והסבירה שזו הצעת חוק דמגוגית המייצרת אפליה בין דם לדם ועושה מדרג של פושעים כגון בין רוצחים ואנסים ובין רוצחים כבדים, וממילא לא תחול על אסירים ביטחוניים שיושבים כרגע בכלא, משום שהיא מתייחסת לאסירים שנשפטו בבתי דין צבאיים. אז גלאון, שמתנגדת לחוק שימנע חנינה למחבלים, מבקשת למנוע עכשיו חנינה מחייל צה"ל שהרג מחבל, ואפילו שולחת רמז לכיוונו של נשיא המדינה, שהיא אומרת שהיא מקווה שליבו של הנשיא יהיה בצד הנכון של שלטון החוק, כלומר בצד של גלאון כמובן. על מה שחושבת זהבה גלאון על הלוחם אלאור עזריה אפשר ללמוד לא רק מהדברים שאמרה היום, אלא גם מדברים שכתבה לפני שנה, כדי לתאר את חוסר שביעות הרצון שלה כאשר כמה כלי תקשורת בחרו אז בעזריה כאיש השנה. נכון, גם מגזין טיים בחר בהיטלר ובסטלין לאנשי השנה שלו, אלא שרוזוולט לא התקשר לנחם את ההורים של היטלר ולא החליף את מזכיר ההגנה שלו בקומוניסט. עזריה אינו רודן זר וסנו, הוא סמל צעיר שהתגייסו לטובתו פוליטיקאים, קראו לו הילד של כולנו וערכו למענו עצרת. הבחירה בו כאיש השנה לא יכולה להיות ניטרלית, לא כאן, מפחיד לראות כמה כלי תקשורת בחרו להתעלם מכך. הדימויים האלה מאז הם המשך ישיר להתנגדות שמפגינה היום גלאון נגד כל אפשרות של מתן חנינה לעזריה. במקרה שלו, אין לה בעיה לנסח מחדש בקלות את הכללים המחמירים שלה בעניין זכויות אדם. מוסר כפול, כבר אמרנו?